טוב, אז אני מדבר על דורות סופיים, שאני מגיש את ההבדל בין מתי יש פיזור, מתי יש מצב קשור, והיום נדבר על המצבים הקשורים. לפני שנתחיל עם זה, אני רוצה שנייה לדבר עוד פעם על המצבים פיזור שדיברנו עליו בשבוע הקודם, ואני אנסה להמחיש כמה הבדלים בין קוונטי לקלאסי, ואני מקווה שזה יסדר, שזה יסגור כמה פינות. למעשה דיברנו שבוע שעבר בתרגול על פיזור ממדרגה של פוטנציאל. כלומר, פה היה פוטנציאל 0, פה היה פוטנציאל E 0, ואז ראינו שיש איזשהו סיכוי לחזור וסיכוי לעבור. כן, מצאנו את זה בתרגול, חישבנו את זה. עכשיו, הדבר הזה יש לו אנלוגיה. הדבר הזה יש אנלוגיה קלאסית, או לא היינו קלאסית, אבל אנלוגיה לגלים, שבטח ראיתם בקורס בגלים, שלמעשה זה בדיוק אותו דבר, מה שקורה במעבר מבין שתי טווחים. אז אם יש לכם פה חומר עם איזשהו אינדקס שבירה N1 וחומר אחר אינדקס שבירה N2, למשל כאן זה אוויר וכאן זה זכוכית, סתם לדוגמה, ואני עכשיו לא רוצה להתייחס לחוק סנאפ, בסדר? אני לא מתייחס למה קורה כשהקרן באה בזווית, אלא מה קורה עכשיו כשקרן אור, קרן אלקטרומגנטי, מגיע head-on, באפס מעלות, מה שנקרא בו. אז גם פה יש לכם שחלק עובר וחלק חוזר. חלק מהעוצמה עוברת וחלק מהעוצמה חוזרת. אז אם יש לכם פה איזשהו עוצמה אינסידנט, אז יש לכם איזשהו עוצמה T שעוברת ועוצמה R שחוזרת. וזה אתם מכירים מקורס בגלים, אני מקווה. ומה שחישבנו במצב הקוונטי זה בדיוק אותו דבר, יכולים אפילו לשים לב שהנוסחאות שקיבלנו במקרה הזה, ותלכו לנוסחאות שקיבלתם בקורס בגלים, זה בדיוק אותו הפתרון, רק שצריכים להחליף את מה שקראנו פה K ו-Q, אתם צריכים להחליף את זה או ב-N או בשורש N, לא בטוח לא בדיוק. אבל תסתכלו על זה, זה בדיוק אותן נוסחאות, מה שה-K מינוס K, K פלוס K, K פלוס Q, זה אותו דבר כמו N1 מינוס N2, חלקי N1 פלוס N2. זה בדיוק אותן נוסחאות וזה לא במקרה, זה בגלל שזה אותו דבר. הדבר החדש בקוונטים הוא הפירוש של הגל. פה יש לנו גל רציף. גל אלקטרומגנטי שהוא גל רציף. אז אם נכנס פה, נגיד, 10 ואט, אז אפשר להעביר ואט אחד ולהזהיר 9 ואט, ואין שום בעיה לקחת 10 ואט ולפצל אותו לשניים. במצב של קוונטים אנחנו מדברים על חלקיק בודד. חלקיק בודד יש לו לפצל. אז מה שהיה פה, ה-10% וה-90% מהעוצמה עוברת, פה זה הסיכוי. אז זה כמו שתקחו מצב קלאסי שבו הלייזר מספק 10 ואט, ואתם לאט לאט מורידים את ההספק של הלייזר עד שיוצאים פוטונים בודדים. פוטון בודד, אי אפשר לפצל אותו. פוטון בודד, כשהוא מגיע למעבר בין אוויר לזכוכית, או שהוא עובר או שהוא חוזר. אז מה קורה לפוטון הבודד? פוטון הבודד, כשהוא מגיע למעבר, יש לו סיכוי לעבור. ב-10% הוא עובר, ב-90% הוא חוזר. אבל כשלוקחים אוסף גדול של פוטונים, שזה קרן לייזר רגיל, אז אתם רואים שבסך הכל עצמו מתפצלת 10-90. בסדר? אז זה ההבדל בין קלאסי לקוונטי, ואתם רואים שזה מתחבר. זה מובן? מעולה. אז היום נדבר על דורות סופיים, אני מתכוון להתקדם לאט ובזהירות. בעיקרון התרגום מתוכן לשעה וחצי, אני אצטרך יותר זמן, אז אני ארגיש חופשי לעשות הפסקה ונמשיך אחר כך, תלוי בכם וכמה אנחנו נתקדם בקצב שלכם. אז אם אנחנו צריכים להתקדם יותר לאט, אז אין לי בעיה עם זה. אם אתם רוצים ללכת הביתה, אז תסיים להם. טוב, בואו נסתכל על דוגמה פשוטה של בור סופי.
שווה למינוס פי 0 בין 0 ל-L ו-0 אחרת. אז כאן זה 0 וכאן זה 0, אז זה מוזיא 0. אז שבוע שעבר דיברנו על מה קורה כשיש כאן חלקיק שמגיע עם אנרגיה גדולה מ-0, כלומר האנרגיה הייתה נתונה, זאת אומרת שאתנה היה נתון, כי זה חלקיק חופשי פה במינוס אינסוף. כאן זה איקשה במינוס אינסוף. והסתכלנו על הזרם של החלקיק, הזרם הסתברות לכיוון הבור, ומצאנו שיש סיכוי לעבור וסיכוי לחזור. וכדי לפתור את זה פיצלנו את המרחב הזה לשלושה חלקים, וכתבנו את הפונקציית גל בכל מקום. והקטע הוא שבכל אחד מהאזורים זה היה גל מתקדם, כלומר זה היה גל אוסילטורי או גל מישורי, כפי שאתם יכולים לקרוא לו מגלים, ש-K זה שורש KME, חלקי H בר ו-Q זה שורש שתי ME פלוס V0 ‫אוקיי, אשבר. ‫ואז הייתם בכל המתמטיקה ‫לתפור פני שפה, ‫למצוא את ה-A, את ה-B חלקי A ‫ואת ה-F חלקי A, ‫כדי לקבל את הסיכויים ‫לחזור ולעבור. ‫עכשיו אנחנו נסתכל על המקרה ההפוך, ‫מצב קשור. במצב קשור, כלומר כאן האנרגיה הנתונה, זה כל הקטע, נתון אנרגיה. כאן זה ההפך, במצב קשור אנחנו מחפשים את האנרגיה, המטרה היא למצוא את האנרגיה. כל עוד אנחנו במצב של אנרגיה גדולה מ-0, כלומר התנאי כאן היה שאנרגיה גדולה מ-0, אז יוכל להתקיים רצף של מצבים, כל אנרגיה הייתה מותרת, כי זה חלקיק חופשי. ברגע שאנחנו בתוך הבור, כפי שאתם כבר יודעים, בתוך בורות יש פונקציות. כלומר, כאן ה-E היה רציף, ועכשיו אנחנו במצב שבו ה-E קטן מ-0, אנחנו בתוך הבור ונקבל פונקציות. מה שאנחנו מחפשים זה למצוא את אותן רמות אנרגיה מותרות. אותן רמות אנרגיה שאני יכול למדוד עם מדד אנרגיה, וכדי להבדיל בין שתי המצבים, כדי להבדיל אם אנחנו מדברים על מצב של פיזור או מצב של מצב קשור, אתם צריכים לחשוב בצורה קלאסית. אם קלאסית החלקיק חייב להיות בתוך הבור, קלאסי לגמרי, בלי מינימום, בלי כלום. אם מבחינה קלאסית החלקיק חייב להיות בתוך הבור, אז זה מצב קשור. ואם מבחינה קלאסית החלקיק יכול לברוח לאינסוף, אז אנחנו מדברים על מצב של פיזור. ובמקרה הזה, זה בדיוק התנאי הזה. אם האנרגיה היא קטנה מ-0, אז החלקיק חייב להיות בפנים, כי הוא לא יכול להתקיים מחוץ לבור, איזה מצב קשור, ואם הוא מבחוץ, אז זה מצב פיזור. אני רוצה להמחיש לכם את זה גם על ידי הדוגמאות שפתרתם במכניקה אנליטית. במכניקה אנליטית דיברתם על פוטנציאל בין כוכבי לכת נגיד, או עם אסטרואידים, והפוטנציאל תמיד נראה משהו כזה, זה R וזה V של R. היה לכם את המחסום פוטנציאל שעובד כמו 1 חלקי 4 ריבוע, ואז היה לכם את המשיכה של הגרביטציה שעולה כמו מינוס 1 חלקי R. וגם כאן היה לכם הבדל במצב קשור למצב של פיזור. למעשה הפוטנציאל הזה הולך לאפס כשהאור הולך לאינסוף. אז כל עוד האנרגיה היא קטנה מאפס, עוד שנייה נדחה, כל עוד האנרגיה קטנה מאפס, אז היה לכם מצב קשור שבו יש אליפסה בין האר המינימלי לאר המקסימלי. אבל אם האנרגיה הייתה גדולה מאפס במקרה הזה, אז דיברתם על מצבי פיזור.
אז החשיבה הקלאסית הזאת היא עובדת גם בדיוק אותו דבר בקוונטים כדי להבדיל בין מצב פיזור למצב קשור. איך לפתור את הבעיית פיזור? איך לפתור את המצב קשור? פה קוונטים זה שונה. בסדר? את השאלה. כן. מה? זה x מינוס פעם מינוס אינסוף? כן, כן, פה זה הנקודה, זה ציר x פה. זה כלום, זה ציר x, פה זה x שווה מינוס אינסוף, ופה זה x שווה מינוס אינסוף. כשאתה רושם שם רציף, כשאתה שולח כאילו אי גדול מ-0. רציף, כן, האנרגיות פה, רמות האנרגיה הן רציפות. חלקיק חופשי יכול להיות בכל אנרגיה. זה לא מקונטס, זה רק בתוך בור, רמות אנרגיה, יש כאלה שהן מותרות, כאלה שהן אסורות. לא, רמות אנרגיה, חלקיק אחד הוא ברמה אחת, חלקיק אחר ברמה אחרת, אבל יש רצף של רמות. האנרגיות המותרות הם כל מספר שתרצה, והיחידות הנכונות. מה זה כל החלקים? יש חלקיק אחד, אבל הוא יכול להיות בכל באחד, 1.1, 1.2, 1.21, 1.211, יכול להיות בהכל, בתוך בו או שאתה באחד או שאתה בשתיים ולא בין לבין. למה? כי זה חלקיק חופשי שדיברנו עליו לפני חודשיים. אז זה פה, מצב הזה מנצח. אז לא, זה ההבדל. זה בדיוק ההבדל. כשאתה מדבר על בעיית פיזור, אז זה לא בור. זה בעיית פיזור, והחלקיק הוא חלקיק חופשי, בסדר? שצריך לעבור את המכשולים בדרך. רק כאילו האנרגיה שלו כבר מעבור, יכול כאילו... נכון. בסדר? אז מה קורה במקרה שאנחנו, אז בואו נדבר על מצב קשור. מה תהיה פונקציית גל במקרה הזה? אז בואו נכתוב במשוואת שדינגר. אני עכשיו מדבר על הבעיה הזאת, אבל ב-E קטן מ-0. זה משוואת שרדינגר עבור הזה, עוד לא הצגת פוטנציאל, עוד מעט אני אציב אותו, אבל הדבר הראשון שאני עושה, מכיוון ש-E קטן מ-0, ואני לא רוצה כל הזמן לזכור שהאנרגיה קטנה מ-0, אז אני אשים פה ערך מוחלט ומינוס לפני. ועכשיו הערך מוחלט שלי זה גודל חיובי, ויש לי את המינוס במפורש כדי שאני אדבר אחר כך. בסדר? זה עוזר לפתרון. ועכשיו, כדי לפתור, כמו במקרה של הפיזור, אני צריך לחלק את האזור לשלושה חלקים, ובכל אזור לפתור לפתור בפני עצמו. אז באזור הראשון, אז ה-V שווה ל-0, אז שתי המינוסים מצטמצמים, אז יהיה לנו פסאי תגיים שווה לשתי m e ערך מוחלט חלקי h בר בריבוע כפול פסאי. באזור השני פסאי תגיים שווה ל... אז נעשה פלוס v0 וכאן שתי m v0 מינוס e ערך מוחלט. חלקי h בר בריבוע, ויש כאן מינוס בחוץ, נכון? יש כאן מינוס פה, כפול פסאי, ובמקום השלישי יהיה פסאי תגיים שווה לשני me חלקי h בר בריבוע פסאי. עכשיו לכל הדבר הזה, שהוא גודל חיובי, כי e הוא בערך מוחלט, אני קורא k בריבוע, שזה אותו דבר שמופיע פה, זה ה-k בריבוע. ולדבר הזה, שגם הוא גודל חיובי, כי ה-e, זה לא צריך עוד להדגיש שם, ה-e הוא חייב להיות קטן מ-0, אבל ה-e גם צריך להיות גדול ממינוס v0. זאת אומרת, e מוחלט צריך להיות גדול ממינוס v0, כי מתחת לבור הוא לא יכול להתקיים.
ולכן הדבר הזה הוא גודל חיובי, וזה אני קורא Q בריבוע. ועכשיו כשאני כותר את משוואת שרדינגר, כותר את המדע בכל תחום, הגדרתי את V0, כן, הגובה של הבור הוא מינוס V0. נכון. אז V0 הוא חיובי. אז צריך להפוך, צריך לכתוב שהאי קטן מ-V0, נכון? או גדול מפלוס, כן. נכון? כן. צודק. אני צריך שהאי יהיה בין פה לפה. מה זה? למה בלי שווה? למה לא קטן שווה? כי אני פיזיקאי וזה אותו דבר מבחינתי. זה לא מתייחס לנקודה של הזה. אבל כן, אוקיי, בסדר. אז אני פותר פה את המאמר, זאת אומרת, E ב-KX, B כפול E ב-IQX פלוס C E במינוס IQX ו-D E במינוס KX. זה עבור X קטן מ-0. 0 קטן מ-x ל-l ו-x קטן מ-l. אז זה בעצם מה שקראתם בהרצאה לפני לא יודע כמה זמן. מה שעשיתי כבר כאן זה לבטל, כן, יש פה שתי פתרונות בעיקרון, יש e בפלוס kx ו-e במינוס kx. אבל מכיוון שהפתרון הזה נכון ב-x שווה מינוס אינסוף, אז אני צריך למנוע את ההתבדרות ולשים את הקבוע לפני כן שווה לאפס, כנ"ל באזור השלישי. אז מה עם הגל החוזר? לא, אין פה גל חוזר, אנחנו לא בפיזור. כן, אנחנו שוב, אנחנו במצב קשור. אז אם אני רוצה לצייר את פונקציית הגז, אז זה x, v של x, אז הבור נראה ככה, זה הבור, אז בתוך הבור, כן, אנרגיה היא בין 0 למינוס V0, כן, אבל זה לא שצריך להגדיר את זה תור נכונה, 0 קטן מ-E קטן ממינוס V0, לא, הפוך, נו, אני עושה. E צריך להיות קטן מ-V0 וגדול מ-V0, ככה זה צריך להיות. כן, E הוא בין המינוס V0 ל-0. אז באזורים כאן זה דועך, ובפנים הוא עושה איזושהי אוסילציה, ואיך שהוא מתחבר לקצור, כן, זה רציף כמובן. אז הפתוד הדועכת בין השתי יוצא מהבור, וכשבתוך הבור זה עושה אוסילציות. אז אין פה עניין של גל, כן, זה סטאפ שונה לגמרי. בפיזור הסטאפ היה, אנחנו מתחילים עם חלקיק באנרגיה נתונה, במינוס אינסוף, וזורקים אותו לכיוון המחסום. אבל כאן אנחנו מתחילים עם חלקיק בתוך הבור. איך הוא מתפלג בתוך הבור, זה פונקציית הגל, זה אנחנו צריכים למצוא, אנחנו לא יודעים איך הוא מתפלג. אנחנו רק רואים בינתיים שיש דעיכה בתוך איפה שהאנרגיה קטנה מדי, ואיפה שהאנרגיה הגדולה מה-V0 יש אוסילציות. כן. אבל זה לא אמור להיות AE במינוס KX ו-D? לא, X פה קטן מ-0. X קטן מ-0. ופה זה הפוך, פה X גדול מ-L, הוא חיובי, ואז זה במינוס. לא, זה צריך להיות בפלוס, כי הוא מתקדם ימינה. לא, אין פה מתקדם, אין פה מתקדם. ה-K הזה זה לא אתנה, K זה לא אתנה, K זה אוסף הקבועים האלה. זה לא אתנה כי אנרגיה היא לא אנרגיה קינטית, מכיוון שבתוך הבור יש לו גם אנרגיה וגם אנרגיה פוטנציאלית. ולכן ה-K הזה הוא לא אתנה, זה אוסף של קבועים. וכנ"ל ה-Q. בסדר? ופה זה פלוס ופה זה מינוס, כדי למנוע את ההתבדרות כאן במינוס אינסוף, וכאן כדי... כן, במינוס אינסוף, וכאן כדי למנוע את ההתבדרות בפלוס אינסוף. כן. שאלה לגבי הסרטוט, הרי סרטוט באמצע, חלק מהגל כאילו גבוה מהפוטנציאל. השאלה אם זה
זה ציור קצת בעייתי, כי הציר הזה הוא אנרגיה וזה פונקציית גל, אז כן, אז צריך להיות כתוב כאן פסי של X, כן? ולא הגדרתי איפה זה היה אפס של הציר פסי של X. בסדר, אז הציר שלו צריך להיות פה איפשהו, כדי שזה ילך לאפס באינסוף, ואין פה, לא יכול לשלוט את זה לגוג של הפוטנציאל, כי זה ביחידות אחרות, כן? פונקציית גל יש לו יחידות של חלקי מטר, חלקי משורש מטר, פוטנציאל זה אנרגיה, אתה לא יכול לשלוט בין המספרים. אנחנו נדבר בקורס הזה גם על חלקיקים שנקראים בתוך בור, זאת אומרת מגיע באינסוף, נכנס לאיזו מדרגה ונקלע שם, או שיש הפרדה מאוד ברורה בין מצב קשור לבין מצב פיזור? יש הפרדה מאוד מודרת, והסיבה היא זאת. כדי שחלקיק יבוא מהאינסוף ונקלע בתוך בור, הוא צריך לפלוט אנרגיה. אחרת הוא לא ייכנס. אחרת הוא יכול לחזור, יכול לעבור את הבור. יש לנו לדבר כאילו על מצב שיש מדרגה מורמת כביכול, שהוא צריך לעבור את זה בור, כאילו... איזה משהו מסוים, ואז ניכנס. ככה? משהו כזה, כן. אבל גם פה זה בעיית פיזור. ויש מצב שקרה אבל בבור הימני, אם יש שם גם מחסום פוטנציאל גבוה יותר. לא, כי האנרגיה שלו הרי צריך להיות מספיק גדולה כדי להתקיים פה. נכון, זה האנרגיה שלו. נכון. אתה יכול לפתור את זה, תקבל לו 6 משוות. לא, אני חושב, ואם מצב הימני יהיה גבוה יותר, האם זה נקרא גם מצב קשור? ככה? כן. ואז אתה בא מפה, ואז בעצם לא, אז בסוף אתה תקבל שהכל חוזר. או לא יכול להיות כלוא בתוך ה... לא, כי אם הוא יצליח למנהר לבפנים, הוא גם יצליח למנהר לבחוץ. הבנתי, נכון. כן. כדי להיקלע בתוך בור צריך לפלוט אנרגיה, וזה לא נכון לנו. אצלנו האנרגיה נשמרת. טוב. לגבי מצב שהמחסום הוא למעלה, מה זה? לא, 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 האם במצב שיש מחסום שהוא צריך לעשות מלאור דרכו, האם שם האיברים של אם בחזקת KX ובחזקת מינוס KX שיש לך בתוך המחסום, האם הם צריכים להיפטר מאחד מכדי למנוע? לא, זאת אומרת זה שבוע שעבר, שאלת אותי בדיוק את השאלה הזאת לפני שבוע, לא? לא. לא אתה שאלת אותי? במחסום כזה, ויש את המדבר ביד פיזום, אז פה יש לך גם את ה-E בחזקת פלוס KX וגם את ה-E בחזקת מינוס KX. כי אין לך בעד התבדרות, זה בין X של 0, בין 0 ל-N. אין לך בעד התבדרות. אם המחסום הזה שם הוא ברוך רבי סופי, אז אני צריך פעם... אז פתרנו את זה לפני שבוע. ויש לך את זה במוזר לי בית, אז תחשוב את זה לבד. בסדר? אתה שואל את תרגיל בית, נכון? אני כזה אתה שואל? חשבת שאני לא יודע מה אתה תכנת תרגיל בית, אה? טוב, אז זה הרעיון, ומתוך הפונקציית גל אחרי זה אפשר למצוא תורת האנרגיה. אז בואו נעשה את זה עבור דוגמה קונקרטית, אנחנו נפתור בור חצי אינסופי. את הפוטנציאל הוא שווה לאינסוף ב-X קטן מ-0 הוא שווה ל-0 ב-V0 ב-X קטן
זה התרגיל. וכשנתחיל, אנחנו צריכים קודם כל לברר, להעביר לעצמנו על איזה תחומי אנרגיה אנחנו מדברים. כדי שיהיה מצב קשור, כן? אנחנו מדברים עכשיו אך ורק מצבים קשורים. אז מה התנאי על האנרגיה? באיזה טווח צריכה להיות? בין 0 ל-V0. יפה, צריכה להיות בין 0 ל-V0. היא צריכה להיות גדולה מ-0, כי מתחת ל-V0 שום דבר לא יכול להתקיים. בסדר? זה מתחת לעולם שלנו. היא לא יכולה גדולה מ-V0, כי אילו זה היה גדול מ-V0, הוא היה בורח מהבור, או בא מפלוס לצוף ומתפזר פה. אז כדי שיהיה מצב קשור, שבו החלקיק נשאר ממוקם בתוך הבור, פחות או יותר, אנחנו צריכים להיות עם אנרגיה קטנה מ-V0. היא תמיד חיובית, לכן אני יכול גם לעסוק מעצמי את הסיפור עם הערך מוחלט, כי ככה הבעיה מוגדרת. עכשיו בואו נחלק את המרחב. עכשיו אנחנו צריכים לפתור משוואת שרודינגר. כדי לפתור משוואת שרודינגר אנחנו צריכים לחלק את המרחב. דבר ראשון, מכיוון שיש אינסוף פוטנציאל ב-X שלי, ב-X קטן מ-0, אז פסי של X קטן מ-0 חייב להיות שווה ל-0. זה הדבר הראשון. בואו ניפטר מזה מההתחלה. ואת שאר הבעיה אני מחלק לשתי אזורים. יש את האזור בין 0 ל-L ואת האזור שבו X גדול מ-L. ובשתיהם אני פותר את משוואת שרודינגר. נסדר את זה מחדש, פסי תגה עם שווה למינוס 2mE חלקי h בר בריבוע פסי, ופסי תגה עם שווה למינוס 2mE מינוס v0 חלקי h בר בריבוע פסי של x. הדבר הזה אני קורא K בריבוע. עכשיו באיבר השלילי צריך לזהר, E מינוס V0 זה חיובי או שלילי? אז אמרנו ש-E חייב להיות קטן מ-V0. הבנו את זה מתוך שיקולים קלאסיים, אז E מינוס V0 הוא קטן מ-0. לכן אני קורא לכל הדבר הזה, כולל המינוס, שזה עכשיו מודל חיובי, וזה אני קורא Q בריבוע. כי תמיד אני רוצה שהדבר הזה שאני מחליף אותו, את ה-K או ה-Q, איך שאתה תקראו לה, תמיד אני רוצה שהוא יהיה גודל חיובי. ככה שה-Q, שזה השורש של Q בריבוע, יהיה גודל ממשי ולא מדומה. אז שתי המשוואות שאנחנו מקבלים, אחד מהם נבנה אוסילטורית והשני אקספוננט ברך, שזה הצפוי כמובן. אבל ראיתם את זה עכשיו גם, איך זה יוצא אוטומטית, כשאתה ראש בקיר פותר משוואת שרודינגר. פסי תגה של מינוס K בריבוע פסי, וב-0 קטן מ-X קטן. L, ופסי תגיים שווה Q בריבוע פסי, וב-X גדול מ-L. ולכן הפתרונות, פסי של X שווה ל-0 ב-X קטן מ-L, וזה X קטן מ-0, וזה כבר עשינו בהתחלה. אנחנו מקבלים אוסילציות E בחזקת IKX פלוס B, E בחזקת מינוס IKX בין 0 ל-L, ו...
את האקספוננטים, CE בחזקת QX פלוס D E במינוס QX, צריך להיות גדול מ-N. אז בינתיים לא עשיתי שום דבר, אפילו לא השתמשתי עדיין בשיקולים פיזיקליים או שום דבר. הדבר שעשיתי זה לפתור משוואת שרדינגר כאילו זה מדע. עד עכשיו אפילו מתמטיקאי שלא למד שום דבר בחיים שלו ידע לפתור. טוב, הוא למד משהו בחיים שלו, אבל לא למד פיזיקה. עכשיו בואו נתחיל להיות פיזיקאים. מה שפיזיקאי עושה בסוף, אחרי שהוא פותר מדע, זה להציף תנאי שפה. עכשיו, להציף תנאי שפה גם מתמטיקאי יודע, מה שפיזיקאי צריך לעשות זה להבין מה היא תנאי השפה. בואו נספור נעלמים, כדי שנבין כמה משוות אנחנו צריכים. ארבע? שלוש? שתיים וחצי? כרגע יש ארבע. ארבע נעלמים זו. אני מגיע לחמש. איפה חמש? תגיד לי אתה, איך הגעת לארבע? אה, נכון, יש גם D. מה יש? יש גם את E. יפה, יש A, B, C, D, כמו אינטגרציה, ויש האנרגיה. כל המטרה של בעיית מצב קשור זה למצוא את האנרגיה. רק שאנרגיה מוכבאת היא בתוך K ו-Q. אבל הנעלם העיקרי שהוא כרגע הכי מעניין אותי זה אנרגיה. יש חמש נעלמים. בסדר? עכשיו מבחינת תנאי שפה אנחנו עדיין צריכים רק ארבע. למה? כי זה דורך בתוך הפוטנציאל V0. זה כל תנאי שפה. כי אתה מקבל הם... יש נרמול, נכון? אחד הקבועים האלה, A, B, C, D, האחרון שישאר, זה להשתמש כדי לנרמל את הפונקציה. אז יש חמש נעלמים. שזה A, B, C, D. פלוס אנרגיה. אנחנו צריכים ארבע תנאי שפה. פלוס נרמון. חמש משוואות, חמש נרמין, זה נדע לפתור. עכשיו בוא נחשוב מי הם ארבעת התנאי שפה שבו אנחנו יכולים להשתמש. אז מישהו כבר אמר צריך לדוח באינסוף, נכון? אז פסאי של X הולך לאינסוף. צריך להיות שווה לאפס, זה תנאי שפה. יש לנו גם רציפות ב-X שווה לאפס, ורציפות ב-X שווה ל-A, נכון? לבריאות. אז הרציפות ב-X שווה לאפס אומר שפונקציית הגל צריכה להתאפס שם, כי בקטן מ-0 היא 0. זה כמו בו אינסופי, פשוט רק אחד בצד אחד. יש לנו רציפות ב-L, ויש לנו רציפות של הנגזרת, גם ב-N, נכון? מה זה? הסיבה לרציפות נגזרת זה כי הגובה של הפוטנציאל הוא סופי, נכון. רק בדלתא זה קפיצה. פסאי טאג של L מינוס שווה לפסאי טאג של N מינוס. למי יש? לפונקציית גל או לפוטנציאל? של פסאין? אין לה בעיה. אין בעיה, אתה קופץ מ-0 ל-V0? זה הפוטנציאל, לא פונקציית גל. פונקציית גל רציפה. זה גם הנגזרת שלה. אתה יכול גם להוכיח את זה. הוכחנו שדלתא זה לא רציף? תציב שם במקום דלתא, הפיתוח הזה במקום דלתא, תציב שם פוטנציאל פשוט, אתה תראה שזה לא ככה. אנחנו נעשה את זה גם בהמשך עוד פעם, כשנגיע לתרגיל השני. טוב, בואו נשתמש בתנאי שפה, זה השני מעיף את ה-C הזה, נכון? C שווה ל-0? רואים את זה? והתנאי הראשון אני אקבל ש-A פלוס B שווה ל-0.
בוא נשתמש בזה, בוא נראה מה קורה לפתרון הזה. אז היא אומר ש-A שווה ל-B, זה אומר שה-B שווה למינוס A, נכון? במקום פלוס B יש כאן מינוס A. ואז אני יכול להוציא את זה לבחוץ, אני אקרא כאן סינוס. רואים את זה? פעמיים סינוס. זאת אומרת שנבלע את כל השתיים הזה לתוך ה-A, יגדיר A חדש, והפסאי של X עדיין שווה ל-0 ב-X קטן מ-L, X קטן מ-0, סליחה, הוא שווה ל-A כפול סינוס KX בתוך הבור, ול-D כפול E במינוס QX, ו-X גדול מ-L. ה-A הזה וה-A שבו בהתחלה הזה, זה לא אותו A. בלעתי את כל הקבועים לתוכו. אוקיי, בואו נשתמש בתנאי שפה 3 ו-4. כן, השתמשנו ב-1, השתמשנו ב-2, בואו נשתמש ב-3. אנחנו צריכים רציפות ב-L. אנחנו מקבלים A סינוס KL שווה ל-D במינוס QL, ורציפות של הנגזרת, אז סינוס הופך להיות קוסינוס KA קוסינוס KL שווה למינוס Q D E במינוס QL. זה תנאי 4. עכשיו שימו לב שבצד שמאל של שתי המשוואות מופיע רק A, בצד ימין של שתי המשוואות מופיע רק D. אז כשאני אחלק זו בזו, גם ה-A וגם ה-D יצטמצם, ונשאר נעלם אחד, וזה האנרגיה. אז אם נחלק את זה בזה, נקבל כאן, נחלק את הרביעי חלקי השלישי, כמו אני אעשה את משוואה 4 חלקי מספר 3, ואז נקרא כאן קוטנגנס, שווה למינוס Q חלקי K. שבה אחת זה נעלם אחת, כדי להבהיר שזה נעלם אחד באמת, בואו נציב חזרה את ההגדרות של K ו-Q, ואז אנחנו קוראים כאן קוט טנגנס של שורש 2ME של KH בר כפול L, שזה שווה למינוס שורש V 0 חלקי E מינוס 1. כן, כל השתי M וה-H בר הצטמצם בחלוקה הזאת, ה-Q היה V0 מינוס E חלקי E, זה מה שכתוב כאן, זה הצד הזה שלהם. אז מה קיבלנו כאן? כן, זה משוואה אחת נעלם אחת, זה מצוין, אבל מה הבעיה? הבעיה היא שזה משוואה סתומה. אין איך לחלץ מכאן את E. לו הייתי יכול לחלץ מכאן את E, כן, אני אגיד, זה מתקיים עבור E שווה משהו, אז זה היו רמות באנרגיה שאותה אני מחפש. אבל אני לא יכול. מה לעשות? אז במקום ללכת הביתה ולא עושה שום דבר, אנחנו פיזיקאים חכמים, שיודעים מה לעשות. והרעיון הוא כזה. הרעיון הוא שאנחנו נצייר גרף, נצייר את אגף שמאל כפונקציה של האנרגיה, נצייר את אגף ימין כפונקציה של האנרגיה, ואיפה שיש נקודות חיתוך בין שתי הציורים, זה האנרגיות עבור הם שווים אחד לשני. אני אדגים את זה. לשם פשטות, בואו נגדיר את הגדלים הבאים. אני מגדיר תטא שווה לשורש 2ME חלקי H בר L, ואני מגדיר את תטא 0 שזה שורש 2MV0 חלקי H בר L.
ואז המשוואה האדומה הזאת הופכת להיות קוטנגנט של תטא, שווה למינוס שורש תטא 0 חלקי תטא בריבוע מינוס 1. אז פשוט, במקום לכתוב את כל ה... רציתי להיפטר מכל הקבועים. אז כדי להיפטר מכל הקבועים, מה שעשיתי, זה שבלעתי את כל התלות של האנרגיה בתוך התטא הזה. שימו גם לב שתטא הוא חסר יחידות. ואת כל השאר בלעתי בתוך תטא 0, ואתם יכולים לוודא, זה פשוט, כן, תציבו את זה לפה, תקבלו בדיוק את זה. אבל זה פשוט צורה אחרת להציג את זה, זה החלבה משתנים, זה כמו מה שעשיתי. תחת החלבה המשתנים הזאת, התנאי שהאנרגיה צריכה להיות בין 0 ל-V0 במושגי תטא, זה הופך להיות שתטא חייב להיות בין 0 לתטא 0. כן, עוד פעם, אותה החלבה משתנה. עכשיו, מה זה עוזר לנו? למה התנאי הזה הוא הגיוני? מה קורה עבור תטא גדול מתטא 0? קודם כל הגרף שמאל, זה גרף ימין, סליחה. יפה, אם תטא גדול מתטא 0, אז זה קטן מ-1, מינוס 1, שלילי, שורש. זה מדומה, וכל תנגנט תטא לעולם לא שווה מדומה, ולכן אין פתרון למשוואה, אין פתרון אם תטא גדול מתטא 0. זה הגיוני, כי אנחנו כבר הבנו שאין שם מצב קשור. כלומר, זה מצדיק את האינטואיציה שלנו. מה זה? איפה המצב קשור? אם תטא גדול מתטא 0, אז הדבר הזה הוא מדומה, ואז אין פתרון למשוואה. אין פתרון, הוא אומר שאין רמות אנרגיה. זאת אומרת, עבור תטא גדול מתטא 0, אין רמות אנרגיה. אבל תטא גדול מתטא 0 זה אותו דבר כמו E גדול מ-V 0, וכבר הבנו שאין רמות אנרגיה. אוקיי. אפילו המתמטיקאי יגיד את זה, פשוט לקח לו הרבה חישובים על שפיגל שלנו. אנחנו הבנו את זה כבר בהתחלה. לכן שווה לפיזיקאי, יש. טוב, אז בואו נפתור את המשוואה בפועל, וככה עושים את זה. דבר ראשון, צייר את אגף שמאל. צייר את אגף ימין עבור ערכי תטא 0 שונים. שלוש, נקודות החיתוך שווה פתרון. בואו נעשה את זה. אז תטא אני צריך אותו רק בין 0 לתטא 0, אז פה זה תטא שווה ל-0, פה נשים את תטא 0. ועכשיו אני אצייר קודם כל את הקוטנגנט. כלומר בשחור אני אצייר את אגף שמאל, שזה קוטנגנט תטא. איך נראה קוטנגנט? אז אם פה זה פאי, אז הוא בא מ-0, הוא בא מאינסוף, חוצה את ה-0 בפאי חלקי 2, הוא הולך למינוס אינסוף בפאי. פה זה 2 פאי, פה זה 3 פאי, ופה זה 4 פאי נגיד. אז זה הקוטנגנט. הקוטנגנט לא אכפת לו מהערך של תטא 0. הוא לא תלוי בתטא 0, הוא תלוי בתטא. עכשיו, דבר שני, צריך לצייר את אגף ימין.
אז למה שווה אגף ימין בתטא הולך לאפס? חצי מאגר, כן. מה שווה תטא באפס? אז אנחנו יכולים לחקור את הפונקציה ולהבין איך היא נראית. אז נצייר באדום את אגף ימין של המשוואה. אז זה מתחיל עם מינוס אינסוף, נכון? כי זה פה מינוס לפני. ומה קורה בתטא שווה תטא אפס? אגף ימין שווה לאפס. זאת אומרת, זה נראה ככה. הקלקול אמיתי? ציירתי את אגף שמאל ואת אגף ימין, זה פשוט למדי. רגע, יש מספר סופי שמצבים. מה זה? יש מספר סופי שמצבים. בוא נראה. איפה יש פתרונות? כאן יש פתרון. כאן יש פתרון. וכאן יש פתרון, ועוד אחד כאן בדיוק, שאנחנו עוברים אותו, כן? יש פה עוד פתרון. יכול להיות, זה לא יפה, אני לא יודע שאתה מכוער. אז ארבע פתרונות. זאת אומרת, שנייה אני איתכם, זאת אומרת שיש פה ארבע אנרגיות, איך אני אקבל את ערך האנרגיה? אז פה יש מספר, נכון? הציר תטא, יש פה מספר. המספר הזה, אחרי שאני אמצא את הגרף הזה, אני פותח מטלה או מה שאתם רוצים, עושה פה זום אין עד שאני רואה את המספר הזה, של נקודת חיכוך. המספר הזה אני יכול להציב אותו כאן, זה מספר הזה תטא, מכפיל ב-H בר, מחלק בשורש, מלא בריבוע וכולי, מקבל את הערך של האנרגיה. ואותו דבר אני יכול לעשות פה עם כל הנקודות. ואז קיבלתי את כל הערכי אנרגיה המותרות בתוך הבור הזה. במקרה הזה, 400. כן. נכון, אז לזה אמרתי, תתחיל לזה עבור ערכי תטא שונים, ואם היית בוחר תטא 0 יותר רחוק, היית מקבל יותר מצבים, ותקבל פחות. זה סתם דוגמה. כן. אם תטא 0 מספיק קטן, אין מצבים. אוקיי. נהדר. נהדר. פה פתרת, כל הכבוד. עוד שאלות? יפה, בוא נמשיך. בסדר, זה מובן איך לפתור את זה? חשבתי לנו ארבע, אבל כמו שהוא אמר, זה תלוי באיך שבחרתי את תטא אפס. תטא אפס הוא נתון. כן, זה פשוט להביא אפס. אז זה פרמטר של הבעיה. אז ה-V0 יכול להיות כזה שיש כמו פה 4, יכול להיות אבל שהתטא 0 בכלל נמצא נגיד פה, ואז יהיה רק מצב קשור אחד או שתיים. יכול להיות שתטא 0 נמצא ממש רחוק. ואז שנספר לי את הערך עצמו, כאילו, איך זה דרך כלל? האם אנחנו נמצא אותו באמצעות הדבר הזה? לא, אז אתה צריך להציב מספרים. כדי לקבל פתרון נומרי, אתה צריך מספרים. אתה לעולם לא תקבל פתרון נומרי במספרים, נכון? גם אם יש לך פתרון אנליטי, כן, קוסינוס, A, אם אתה לא יודע את A, אתה לא יודע מה זה קוסינוס A, נכון? אז גם פעם, אתה לא יודע מי זה 0, אתה גם לא יודע מה זה אנרגיה. אבל פה אתה רואה את ה... בסדר, ככה פותרים את זה בהינתן ערכים. אז כפי שכבר אמרו כאן, יש איזשהו ערך מינימלי שעברו על מול יתכנו פתרונות. למעשה, אם התטא אפס, אמרו לי הצורי, בואו נעשה עוד פלוט. אז פה זה פאי. זה הקוטנגנס. אז אם התטא אפס שווה לפאי חלקי 2, אז אין פה נקודת חיכוך. אם התטא אפס הוא טיפה יותר גדול, אז כבר יש נקודת חיתוך ממש ליד האפס. אבל אם התטא אפס קטן מפאי חלקי 2, אז אין נקודת חיתוך. המשמעות של זה הוא שאין רמות אנרגיה מותרות. אין בכלל רמות אנרגיה מותרות. יכול להציב בחזרה את תטא אפס כפי שהגדרתי אותו ולקבל מכאן שהתנאי הוא ש-V0 קטן מ-0
h פאר בו פאי בריבוע חלקי 8mm בריבוע עבור ה-v0 הזה, קטן מזה, n נקודות, n רמות אנרגיה, כדי שיהיה מצבים שורים, חייבים לבחור את v0 גדול מהערך הזה. מה זה אומר פיזיקלי? זה בדיוק מה שצריך לשאול אתכם. הוא מה זה אומר, כן? זה אומר ש... כן, אני אקח את הבור הזה, ובוא נגיד שאני מתחיל להנמיך את V0. בוא נגיד שזה ניסוי ואני יכול איכשהו לשנות פה איזשהו שדה מגנטי או לא יודע מה, שמוריד את הגובה של הבור. אז כשאני אגיע לאיזשהו גובה שונה מ-0, כבר לא יקיים מצב קשור והחלקיק יצא מתוך הבור. למה זה קורה? הרי קלאסית זה לא עובד. קלאסית לא משנה כמה הבור נמוך, הוא תמיד יישאר שם. אז מה הקוונטים פה מוסיף לנו? שמתישהו הבור נמוך מדי כדי לתפוס בתוכו את החלקיק. תחרו שמרדרת כפה שהבור נהיה יותר ויותר. מה קדרה? תחרו שהוא לצאת מהבור. לא, זה לא סיכוי לצאת מהבור. או שהסיכוי, או שהוא בפנים או שהוא בחוץ. זה גם אחד, כן. אבל כאילו עכשיו יש לו אנרגיה בלי אפס פחות דלתא כלשהי, ממש קטנה, אוקיי? האנרגיה שעולה לערך שראינו פה. האנרגיה משתנה כשאני נותן את האפס, נכון? אוקיי, יש לי את... ממש קצת פחות מ-אפס. אוקיי. אז הוא כן ממשיך. לא יודעת מה, הוא לא נלחץ בבור, הוא ממשיך לאינסוף, למרות שהאנרגיה שלו יותר קטנה מ-V0, מעל V0, כאילו מה כן קורה לו? אז מה קורה לו שהוא יוצא מהבור, כן? אין כבר רמות אנרגיה מותרות. במצב הזה, כן, נגיד היה פה, לא יודע, 2-3 רמות בדידות, קשורות, וכשאני מנמיך את V0, אז הוא יוצא. אז קודם כל, זה כמו להגיד, כן, הרמה התחתונה ביותר היא לא באישה בין 0, אבל היא קצת גדולה, אז כשאתם מניחים מתי שהוא יוצא. אבל העיקרון הזה, מה זה? אבל אם עדיין האנרגיה שלי היא יותר קטנה, האנרגיה שלי היא V0 פחות דלתא ממש קטנה, אז הוא לא יכול פשוט להתקדם כרגיל. מה כן קורה לו? לא, הוא מתקדם, הוא בורח לכם פלוס אינסוף, איך אפשר לראות את זה? אין די איתך, כמו שגילינו קודם? לא, לא יכול לדרוך כי הוא חייב להתקיים. וכבר אין מצב קשור, אז הוא חייב להיות חלקי חופשי. אבל הוא חלקי חופשי, למרות שהאנרגיה שיותר נמוכה מ-V0 והוא חופשי. כן, זו שאלה טובה, בואו נסדר איך נסדר את זה. כשאני מגדיל את תלת את האפס, הרמות לאט לאט נעלמות. בסוף הרמה האחרונה תהיה בדיוק באפס. והאנרגיה שיותר שווה לאפס. אז נעזוב שנייה את מה שקורה לו, מה שקורה לו אחרי שהוא יצא, בוא נדבר על למה הוא לא חשב בפנים. הסיבה הוא שהוא לא יכול להישאר בפנים, הוא קשור, אני אפתח עכשיו בידיים, הוא קשור לעקרוני הוודאות. מכיוון שהוא בתוך הבור, האי ודאות במקום הוא אל. סדר גודל, כן? איפה הוא יכול נמצא? אני לא יודע, אבל אני יודע שהוא בתוך הבור. אז האי ודאות במקום הוא בסדר גודל של רוחב הבור, שזה L. עכשיו, כשאני... זאת אומרת שאם האי ודאות באנרגיה, בניקום שלו הוא קטן, האי ודאות שלו בתנע גדולה יותר, כן? זאת אומרת שיש לו אנרגיה קינטית. ולכן האנרגיה קינטית הזאת, כשה-V0 הוא גבוה, עדיין זה מספיק גבוה, מספיק גבוה כדי שהחלקיק אין לו מספיק אנרגיה קינטית כדי לצאת. אבל כשאני מוריד את הבור למטה, אז מתישהו זה נמוך מדי, ואותה אנרגיה נטית שקיימת בגלל שהוא כלום, היא כבר גדולה מדי כדי לכלוא אותו, ואז הוא יוצא. בסדר, זה ניסוף ידיים כזה, אבל זה אמור להסביר את איך לממש את עקרון הוודאות, ויום רביעי להשתמש בעיקרון הזה, מה שלא הספרתי לכם עכשיו בדיוק, שאם אני יודע איפה הוא, אני לא יודע מה אתנה, זה מוסיף אנרגיה קינטית, אנחנו נראה את העקרון הזה בדיוק כדי לקבל ממש את רמת יסוד של הסוד ההרמוני, מבלי לפתור את שוורצ'לינגר. אז זה פרומו ליום רביעי, תבואו גם מולכם. כן.
כזה של רמת היסוד שלו שהולכת להיות מצב שאין רמת יסוד, בגלל שהבור הוא מאוד מאוד קטן, הרמת יסוד לא קיים. כן, זה נמוך מדי כדי שהוא יתקיים. זה לא קורה בכל בור, דרך אגב, ויש בורות שבו זה לא קורה. שבו גם כש-Vx הולך לאפס, עד שהוא שווה ממש אפס, עדיין יש מצב קשור. זה תלוי באיך הבור נראה וכו'. תראו כמה דוגמאות בתר בבית ותוכלו להתחיל להבדיל בין הצורות השונות. טוב, אז עשינו את א', עשינו את ב', בואו נגיע לסעיף ג'. בסעיף ג' רצינו למצוא את המצבים העצמיים של אותם רמות. זאת אומרת, הפונקציות העצמיות. אז בואו אני אזכיר לכם מה כבר עשינו. של הרמות אנרגיה שלנו בעצם, זה שהוא לא יכול להיות בכל אנרגיה, או לא בכל אנרגיה, או שאין פה בור. לא, זה כל הקטע שקודם. כן. שבגלל שם אותו בור, חלקי חופשי יכול להיות בכל האנרגיות שהוא רוצה. אתנה הוא רציף, האנרגיה שווה לתנה בריבוע, עד כזה H בר וכאלה, ולכן אנרגיה רציפה. בגלל שנכנס לתוך בור, אז זה העיקרון של קוונטים, הרמות אנרגיה הופכות להיות בדידות. זה קורה בכל בור. אם הוא אינסופי, אם הוא סופי, אם הוא ריבועי כזה, אם הוא עושה הרמוני או קצת מימד, לא משנה. כל בור, הוא אומר שיש בור פוטנציאל, הרמות אנרגיה מקוטטות. וזה נובע תמיד מתני שפה. כלומר, התני שפה הם מי ש... כן, כמו החבל, שהוא קשור לשני הצדדים, איתה הגיטרה, שיכול לראות אותו רק בגל סינוס מצוין, וזה נובע מגלל שהוא קשור בצדדים, אותו דבר זה פה. פה רק שהתני שפה הם טיפה יותר מסובכים, זה לא בדיוק קשור, זה קשור ב-X שווה ל-0, אבל ב-X שווה L זה כזה מרופף כזה, אז הוא טיפה יותר מסובך, ולכן אין פתרון אנליטי. והאנרגיות הן לא שוות מרחק, אלא יש פה איזושהי תלות מסובכת יותר. אבל תמיד הקוונטות נובע מהתני שפה. חלקי חופשי, אין לו תני שפה, ולכן זה לא מקוטט. כל הפיתוח של הסינוס הזה פיתוח מאוד מאוד כללי, לא משנה עבור איזה V0 נבחר. ההתחלה שלנו זה היה ש-E בהגדרה קטן ב-V0. נכון. וקיבלנו פתרון שבתוך הבור מחוץ לבור, פתרון מחוץ לבור. לא קיבלנו פתרון לבור. קיבלנו פתרון דורך. פשוט יוצאים לצאת הקבועים שלו. אה, פה כאילו. כן, בדיחה. לא באנרגיה. לא, לא, לא. רק בדיחה, ההתנהגות והאצלות שיוצרו שם. עכשיו אנחנו רואים שהוא יכול להיות בתוך הבור עבור פוטנציאל מסוים, ואם לא עולה בתוך הבור, אבל זה לא צריך להשפיע על פתרון שמחוץ לבור, שהוא ידעך שם. איך החלקיק הזה יכול להתקיים בעולם החדש? מה זה עולם החדש? שאני אפס קטן מזה? כן. לא, אז אולי זה בגלל שבוטא את הסתירה שאתה נכון לפני כן. מה שאתה אומר זה נכון, אנחנו פתרנו רק עבור מצבים קשורים. וראינו שאם V0 קטן מהערך הזה, אז אין מצבים קשורים. זאת אומרת שנקודת היסוד שלנו הייתה לא נכונה. זה שיש מצב קשור. וכל דבר הזה עשינו, בהינתן מצב קשור. וקיבלנו, כן, אמרנו שכדי יהיה מצב קשור, אפס צריך להיות, אי צריך להיות בין אפס ל-V0. עכשיו קיבלנו שזה לא נכון, כי לא צריך גדול מ-0, זה צריך להיות גדול מהערך הזה. לא, זה בכלל תנאי על ה-V0. סליחה, שכל מה שאמרתי. קיבלנו שעל ה-V0 יש שניים. אבל לא מצאתי שאלה. בסופו של דבר, במה שכתובה הלוח של E קטן מ-0, E קטן מ-0 קטן מ-0, זה משם התחלנו. נכון. לקחנו את שרדינגר, ביצענו אותו לכמה מקומות, פתרנו כל אחד. גילינו סינוסים ואקספוננט דואך. רצינו למצוא תהליכים עצמיים, אבל אחר כך רצינו לקבוע את הדבר הזה, וראינו שבשביל שיהיה מצבים קשורים, V0 צריך להיות קטן ממשהו מסוים. גדול. גדול ממשהו מסוים, סליחה. השאלה היא, בסופו של דבר, אנחנו התחלנו למשהו הרבה יותר כללי, שראינו שעדיין יש לי משהו דואך. נכון. לא קשור לאיזה V0 ניקח. נכון. אם זה לא יקיים את המצב הקשור, איך זה יראה מחוץ לבור? כי עדיין זה צריך לקיים את המדע. לא, פונקציית הגל, שאלה טובה, ואני לא 100% בטוח איך לענות על זה. מה שבפועל אני יכול להגיד לך, בפועל זה הפוך להיות חלקיק חופשי, והחלקיק הזה יברח לאינסוף. זה מה שכבפועל. איך לראות את זה מתוך הנוסחאות, פה אני גם תמיד קשה לראות את זה. אני חושב שזה מצב שאי אפשר להיות בנוסחאות, כי לא טיפלנו במקרה הזה. כלומר, חיפשנו
כן, כל הנקודת ההתחלה הייתה, בוא נחפש את האנרגיות שבו יש מצב קשור. מצב שאין, אין, זה לא רע, סוף תרגיל, כן? לא, לא שאלנו מה קורה בין, כן? מה שצריך לפתור בעיה אחרת. צריך לחשוב, אני, אולי אפשר לראות מתוך זה, אני לא מצליח לראות את זה מתוך הנועה המשבור. טוב, בוא נגיע לסעיף ג', בוא נחפש את המצבים העצמיים, אז אני אזכיר לכם את מה שכבר מצאנו לפני כמה דקות. שהוא הפתרון בשלושת אזורים האלה. נשארנו עם שתי נעלמים, מכיוון שמצאנו את אחרי האנרגיה, אנחנו יכולים עכשיו להתייחס ל-K ו-Q כנתונים. מצאנו את ערכי האנרגיה, עשינו את כל המשחק הזה עם אטלה, עשינו זרומים, מצאנו את הערך, אז אנחנו יודעים מי ערכי ו-Q. נשארנו עם שתי נעלמים, אז בואו נחזור לתנאי השפה, והפעם נשתמש רק באחד מהם, כדי שלא נצטרך לצמצם את ה-A ואת ה-D. אז בואו נשתמש בתנאי שפה שהיה אז מספר 3, כלומר רציפות הפונקציה. ונציב את זה, אז יש לנו A סינוס KL. שווה ל-D, D במינוס QL, מפה אני יכול לבדד את D, הוא שווה ל-A סינוס KL, E בפלוס QL, ועכשיו אני אציב את D חזרה לפונקציית הגל, נקבל שפסי של X, עכשיו קיבלתי את פונקציית הגל רק עם נעלם אחד, וכדי למצוא את הנעלם האחרון צריך להשתמש בתנאי נרמול, כפי שכבר אמרתי מההתחלה. אני רואה פה, כדי לא לטעות, אני רואה פה אנשים מגיעים למבחן ועושים, מגיעים עד לפה, עושים הכל מצוין, ואז פה מתחילים לעשות שטויות. יש גאונים שמנרמלים את הסינוס הזה בנפרד, ואת הסינוס כפול D בחזקת Q בנפרד. זה כמובן לא נכון. מי שמנורמל, זה פונקציית הגל פסאי בין מינוס עד פלוס אינסוף. זאת אומרת, התנאי נרמול, כלומר, שאינטגרל מינוס אינסוף עד אינסוף, של פסאי בריבוע dx, זה מתחלק כאן לשלושה, אחד מהם אינטגרל כי הוא רק אפס, הוא מתחלק כאן לשתי אינטגרלים. יש את האינטגרל a בריבוע, אינטגרל מ-0 עד l, סינוס בריבוע kx, dx פלוס אינטגרל מ-L עד אינסוף A בריבוע בחוץ, בוא נציג גם את ה-QL, אז יש כאן פלוס A בריבוע E בחזקת QL שתי QL אינטגרל מ-L עד אינסוף. אז זה בסדר? מה היה בסדר? זה הדבר הנכון לעשות? כן, זה הדבר הנכון לעשות. אחרי זה שאני אכתוב משהו שגוי ללוח? לא. ומי עושה את זה כדי לעורר מחשבה? והדבר הזה, הסכום של שתי האינטגרלים, צריכות שווה לאחד. והסיכוי להיות איפשהו, הן בתוך הבור, או בתוך איפשהו בקיר, באז המינור הזה,
ביחד הסיכוי של בני אחד, לא כל אחד בנפרד. אחרי זה שתיים ביחד, כן, אני לא מסתדר. כן. איפה אתה פה? לקחתי את זה, לך זה בריבוע. נכון, נכון. כן, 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 זה KL. זה בכלל לא Q, אוהב, אוי, מה עשיתי פה? אתה רואה, רק אמרת שאני כותבת את זה לנושא בנוח, אבל כך זה קרה. זה סינוס בריבוע KL, אינטגרל מ-L עד אינסוף. כן, תודה רבה. אז צריך לפתור את האינטגרל הזה. עוד דבר שהרבה אנשים לא קולטים, הם כל כך רגילים לראות סינוס בריבוע kx מ-0 עד L, אומרים אוטומטית שזה שווה ל-1. או ל-1 חלקי 2 או משהו כזה. אבל זה כמובן לא, כי זה לא פה אינסופי, וה-k הזה הוא לא שתי n פאי או משהו כזה, אלא ה-k הזה זה הערכים המוזרים האלה שמצאנו כאן. אז צריך לפתור את האינטגרל הזה, ובין ה-k ל-l אין שום קשר. אין פה מחזור שלהם, חצי מחזור שלהם, אל תתחילו עם זה בכלל. כי זה לא פה רצופי. אז האינטגרל פה הוא טיפה יותר מסובך. מה שאתם מקבלים... כי ה-k הזה הוא לא שתי פאי חלקי n, או שתי פאי n חלקי n. זה הערכים האלה. עד כדי כמובן. שהם לא קשורים בכלל, הם קשורים איכשהו להם, אבל לא, לא מחזור שלם. אוקיי, ארבע, אוקיי. פלוס A בריבוע. סינוס בריבוע. KL, E בחזקת שתי QL. E במינוס שתי QL חלקי שתי Q. צריך להיות שווה ל-1, תעשו פה קצת אלגברה, אז אתם מקבלים ש-A שווה, אני מבין לכם לבדוק את זה בבית, חזקת מינוס חצי. תיקחו את ה-A הזה, תציבו אותו בפסאי של x כאן, אני לא אכתוב את זה במפורש, אבל תקחו את ה-a הזה, תציבו אותו כאן, זהו, סוף תרגיל. קיבלתם את המעצבים העצמיים, וכמובן יש כמה כאלה, כי ה-k וה-q של נתונים עכשיו יוכלו לקבל ערכים שונים. אז כל k ו-q, הפונקציה כמובן משתנה, התדר של הסינוס משתנה, המקדם דעיכה משתנה, וגם הקורא נרמול שבו מופיע K ו-Q, כלומר מופיע בו הנקודות האלה, הכל משתנה. אז יש פה כמה פתרונות, ומספר הפתרונות שיש כאן, מספר הפונקציות גל, שזה אותו דבר פה מספר האגמות אנרגיה, כמובן תלוי בערך של E0, כפי שדיברנו. אז אין פה N, אין פה מספר שלם. לא קורא לזה KN, כי אני לא יכול להגיד שזה מכפלה שלמה של מספר שלם. אני יכול לקטלג אותם, אני יכול לקרוא לזה... למה שיש כאן K1 ו-Q1, אני אקרא לכל הזה K2 ו-Q2, סבבה. כן, אבל זה לא, אני, בשביל אני קורא לזה ככה, אבל רק תזכרו שזה לא מכפלה שלמה של, כן, זה לא פעמיים ושלוש פעמים כפול משהו. כן. פתרון הכללי, סופרפוזיציה? כן, אז זה סכום על כל ה-KQ כאילו, וכל אחד עם ה-E בחזקת אנרגיה שלו. זה תמיד נכון. וזה לא ישנה. אתה יכול לעשות את זה? לא, תשאיר בין.
טוב, נשאלתי בזמן ההפסקה מה קורה עם תרגלי בית. אז יש לכם, חוץ מהתרגלי בית צריך להגיש עד סוף שבוע הזה, יש לכם תרגלי בית על החומר הזה של הבורות הסופיים, ויש לכם עוד תרגלי בית שהוא על החומר של יום רביעי, שזה אוסטט הורמוני. ושתי התרגלים האלה, כלומר בורות סופיים ואוסטט הורמוני, הם להגשה מיד אחרי פסח, יום ראשון, שבועיים וחצי כמעט מהיום. זהו, משהו תדעו. אתה יודע להגיד לך את יום אחרי? ביום שני? חס וחלילה, אחרי שבועיים וחצי אתה רוצה את הערכה? לא, זה לא הערכה של יום, זה הערכה של כאילו, אני לא מתאמן על זה סך. טוב, מקרים פרטים. פרטי. יפה, התרגיל שאנחנו רוצים לפתור עכשיו, הוא בור אינסופי. אבל הבור האינסופי הזה, יש לו באמצע דלתא. עכשיו, בחרתי את הצירים בצורה כזאת, שהאורך של החור הוא 2L. כלומר, כאן זה 0, כאן זה מינוס L, וכאן זה L. אז אורך סך הכל של הבור הוא 2L. בסדר, זה מפריע לכם, תציבו L שווה לך כ-2. בסדר, זה לא צריך להפריע. פה זה אינסופי, והבטא, תזכרו שזה סוג של מודד את הגובה של הפוטנציאל, אבל היחידות של הבטא, דיברנו על זה שבוע שעבר, הוא יחידות של אנרגיה כפול אורך, כי הדלתא הוא 1 חלקי אורך. אז כדי שבטא כפול דלתא יהיה שווה לפוטנציאלית, הבטא חייב להיות ביחידות של אנרגיה כפול אורך. עכשיו, משוואת שרדינגר, פונקציית הגל היא תהיה לאפס מחוץ לבור בצד שמאל, היא תהיה אפס מחוץ לבור בצד ימין, וכאן לפנים יהיה לנו את הפסאי שאנחנו צריכים למצוא. אז בואו נחלק את המרחב לשתי אזורים, יהיה כאן את האזור 1 ואת האזור 2, ואנחנו נפתור את משוואת שרדינגר וכל אחד מהם בנפרד, ואנחנו פותרים אותו, כלומר פעם אחת בין מינוס L לאפס, אבל שונה מאפס, ופעם אחת בין אפס ל-L, אבל בהחלט שונה מאפס. וככה משוואת שרדינגר לא תכיל את הדלתא, הדלתא שונה מגזירת ב-X שווה לאפס, ומשוואת שרדינגר צריך לפתור היא מינוס H בר בריבוע חלקי 2M, מינוס X בריבוע פסאי שווה ל-E פסאי. ואותו דבר בדיוק גם עבור המקרה השני, זה בדיוק אותה פונקציה, אותה משוואת שרדינגר, והפתרון, פסאי של x שמתקבל, הוא a קוסינוס kx פלוס b סינוס kx וc קוסינוס kx פלוס d סינוס kx. ובמינוס L x 0, וזה בין 0 ל-x ל-L. וכמובן ה-k הדין שהגדרתי אותו, זה המקדמים האלה, שורש 2 m e חלקי h בר. סיבה למה אתה מגדיר את זה ככה, ולא כמו שעשינו... מה זאת אומרת? כי מה היא בחזקת ה-k? למה קוסינוסים ולא אקספוננטים? פתאום אפשר לקראת. אה? אחד הם תמש כנראה. לבנתי? למה פתאום שינית את זה? מה שיניתי? למה לקחתי קוסינוס ולא אי בחזקת איי קייקס ובמין זה היה קייקס? זה משנה? כאילו, בטח יש לך פה איזה... לא, קודם כל זה משנה? לא משנה, נכון? לא. עכשיו, אני אגלה לך שבבעיה הספציפית הזאת, מסתבר שיותר קל מתמטית להשתמש בסינוס וקוסינוס. חפיזקל אין שום הבדל, למה אני יודע שזה יותר קל? כי ניסיתי לעשות את זה עם איי קייקס, הסתבכתי חבל על הזמן, ואז חזרתי לקוסינוס. וזו נקודה חשובה, כשאתם רואים שאתם מסתבכים עם בחירה אחת, אז תדברו על בחירה אחרת. הדבר, אותו דבר קיים גם, האם לבחור היפרבוליות או אקספוננטים דורכים וזה. אם אתם מסתבכים עם אחד, תפקו את השני. אולי זה יותר קל. לא תמיד זה יותר קל.
יש אנשים במחלקה שטוענים שיש דבר כזה חוק שימור הקושי. אז זה לא נכון, אין דבר כזה. חוק שימור הקושי. ואחד הסיבות שזה לא מתקיים זה זה, או סיבה שזאת לא מתקיים זה התחלתו המפוריה. זה מפוריה משהו בשל ומחל פשוט, נכון? אז זה לא נכון, אין דבר כזה. טוב, איך אני רוצה לפתור את הבעיה הזאת? אני לא רוצה סתם כך לפתור את הבעיה, אני רוצה להמחיש פה עיקרון חשוב. וזה משפט שעליו דיברתי ולא הוכחתי בהוצאה, שזה עניין של זוגיות. המשפט אומר בשפה חופשית משהו כזה, שאם הפוטנציאל הוא זוגי, אז לפונקציות העצמיות יש זוגיות מוגדרת. מה זה אומר זוגיות מוגדרת? זה אומר או זוגי או אי זוגי. זוגי, אני מזכיר לכם, זה אומר שפסי של x שווה לפסי של מינוס x, ואי זוגי אומר שפסי של x שווה למינוס פסי של מינוס x. אם ה-v של x הוא זוגי, במקרה הזה, תסתכלו על הפונקציה, בכוונה בחרתי אותה בצורה כזאת שהיא סביבה 0, מינוס אל הפלוס אל, הפונקציה היא זוגית, אז אני יכול להשתמש במשפט הזה, יש פונקציה עצמיות, לכל הפונקציות העצמיות יש זוגיות מוגדרת, יהיו כאלה שהם מקיימים זוגי, ויהיו כאלה שהם אי זוגי. כלומר, לא כל הפונקציות הגל הן זוגיות, או כולן אי זוגיות. חלקם הן זוגיות, חלקם אי זוגיות, אבל אין דבר כזה שהוא לא זה ולא זה. ויש מלא פונקציות שהן לא זה ולא זה. כן? אז אני משתמש במשפט הזה כדי לפתור את הבעיה, ואנחנו נתחיל מהמקרה של הפונקציות הזוגיות. אנחנו נמצא את כל הפונקציות הזוגיות, הזוגיות, שהן פונקציות העצמיות של המערכת הזאת. אני חייב לקיים שפסי של x שווה לפסי של מינוס x. במילים אחרות, אם אני אסתכל פה על הפונקציית גל, מה זה אומר זוגי? זה אומר שאני הופך את החלק שבצד שמאל על צד ימין, ואז הוא צריך להיות שווה לעצמו. או אם נכתוב את זה בתור נוסחה, פסי שבי בין 0 ל-L חייב להיות שווה לפסי בין מינוס L ל-0. אם הפכתי אותו, הוא צריך להיות שווה לעצמו. אם אני אציב כאן את הדברים האלה, פסי של x שווה לפסי של מינוס x, זאת אומרת שאם אני אהפוך אותו שווה לעצמו, או במילים אחרות, זה אומר ש-c כפול קוסינוס של kx, עושים פה מינוס, קוסינוס של מינוס x, פלוס d כפול סינוס k של מינוס x, צריך להיות שווה ל... a קוסינוס kx פלוס b סינוס kx. הפסי של מינוס x צריך להיות שווה לפסי של x. עכשיו מתכונות של קוסינוס וסינוס, המינוס בתוך הקוסינוס לא משנה שום דבר, ובסינוס אני צריך להוציא את המינוס הזה בחוץ. ומכאן אני מקבל ישירות שה-a שווה ל-c, כי זה המקרים של הקוסינוס, וה-b שווה למינוס d.
מינוס? זה פסאי של מינוס x, וזה פסאי של x. אבל צריך קרטון באותו אזור, אז לקחת אותם, לקחתי פסאי של מינוס x באזור ה... מה זה, שמאלי? ואז ה... אבל כשנעשה לו מינוס x, אז הוא עובר לצד הימני. אז צריך להשוות אותו לפסאי של x לצד הימני. אז אני לוקח פסאי של מינוס x, זה רק באזור של a ו-b, איך יכול להיות שאתה לוקח פה לאזור של c ו-d, שזה לא יכול להיות מינוס x? לא, שוב, מה זה אומר זוגיות? יש לך... פה זה 0, פה זה מינוס l, פה זה l, בסדר? פה נצטרך פונקציה זוגית. פונקציה הזאת היא זוגית, נכון? זאת אומרת שאם אני אקח את החלק הזה, אני אהפוך אותו תמונת מראה דרך האפס, אני אקבל את זה, זכות שווה לעצמה. אבל זה עכשיו הפסאי של מינוס x, אבל היא צריכה להיות שווה למה? לפונקציה בצד הזה. וזה מה שעשיתי כאן. לקחתי את הפונקציה בצד שמאל, הפכתי אותה, וצריכה להשוות שווה לפונקציה בצד ימין. כי זה ממש אתה בדרישה והשווית אותה למקורית. דרשתי שהפונקציה תהיה פונקציה זוגית. ומה שהרווחתי, הוא שכבר קיבלתי שתי נעלמים. בלי לעבוד בכלל. אז הפסאי של x, כן, בוא נציב את זה, שווה ל-a קוסינוס kx פלוס b סינוס kx, וכאן זה a קוסינוס kx מינוס b סינוס kx, זה בין מינוס l ל-0 וזה בין 0 ל-a. יפה, בוא נראה. טוב, אז בוא נדרוש תנאי שפה, בוא נראה איזה תנאי שפה יש לנו. אז קודם כל אנחנו צריכים שפונקציית הגל תתאפס ב-x שווה ל-l ו-x שווה ל-מינוס l. בואו נתחיל מזה. ואחרי זה נצטרך לדרוש רציפות הפונקציה ב-0. בואו נראה לאן נגיע עם זה. אז בואו נתחיל מ... איפה אנחנו? יפה, בואו נתחיל עם התנאי הזה, הראשון. אז מהתנאי הראשון, אני מקבל ש... אז מינוס L שווה 0 זה על המשוואה הראשונה, אז נקבל A קוסינוס KL מינוס B סינוס KL. למה מינוס? בגלל שהצבתי X שווה מינוס L, אז המינוס יוצא לבחוץ כי זה סינוס, זכות שווה ל-0. ושימו לב שאם אני אעשה אותו דבר עם פסאי של L, עם משוואה שנייה, אני אקבל בדיוק את אותה משוואה. כלומר, זה שתי תנאי שפה, אבל אני צריך להשתמש רק באחד מהם, כי זה מביא בעצם לאותו, לאותו תנאי על A ו-B, והסיבה שזה קורה, בגלל שכבר דרשנו פונקציה תהיה זוגית. דרשנו שהפונקציה תהיה זוגית, ואחרי אם יודעים מה קורה בצד אחד, אנחנו אוטומטית כבר יודעים מה קורה בצד שני. ולכן זה הגיוני שדרשנו די שפה על שתי אזורים, שתי קצוות שונות, שקיבלנו את אותו תנאי. מתוך פה אנחנו יכולים לבדד את B למשל, אז ה-B יהיה שווה למה זה קוטנגנס יוצא? A כפול קוטנגנס KL.
ועכשיו בואו נדרוש, בואו נציב את זה חזרה. אז הפסאי של X, נציב B שווה ל-A קוטנג, אז יש כאן A קוסינוס KX פלוס A קוטנגנס KL כפול סינוס KX ו-A קוסינוס KX מינוס A קוטנגנס KL סינוס KX זה בצד שמאל, מינוס L קטן מ-X קטן מ-0 וזה בין 0 ל-L. עכשיו יש לנו עוד תנאי, יש לנו תנאי רציפות. בואו נבדוק אותו רגע. מה קורה כשאני מציג x שווה 0 בשתי האזורים? אני שווה שוויון. אז אני מקבל שוויון, נכון? אני מקבל ש-a קוסינוס, מקבל ש-a שווה a, נכון? אז זה כבר רציף. אז התנאי הזה לא עושה לי בכלל. אבל אני צריך עוד תנאי, יש לי עוד תנאי נרמול בשביל ה-a, אבל אני רציתי למצוא אנרגיה, נכון? אז אני צריך עוד תנאי כדי למצוא את האנרגיה. כן, אנרגיה מוכבדת בתוך ה-k, כפי שכבר דיברנו. אז צריך לדבר על נגזרת, אבל מה קורה לנגזרת? אז יש לנו בעיה עם הנגזרת, מכיוון שיש דלתא. כפי שראינו שבוע שעבר, אני אזכיר לכם את זה עכשיו עוד פעם, כשיש פוטנציאל שהוא מתבדר, פוטנציאל בצורת דלתא, אז הרציפות היא, הנגזרת היא לא רציפה. אז התנאי השלישי, כלומר התנאי השני זה זה, לא עוזר, כבר רציף. התנאי השלישי זה אי רציפות של פסאי טאג ב-X שווה 0 בגלל הדלתא. מה שפיתחנו שבוע שעבר את הנוסחה הזאת בטא פסאי של אפס. בואו נציב את הפונקציית גל, כלומר נגזור אותה בצד מימין ל-0, זאת אומרת את החלק השני, נגזור אותו לפי x, נציב 0, מינוס העליון, נגזור לפי x, נציב 0, עכשיו לבטא כפול הפונקציה ל-0, אז אנחנו מקבלים h בריבוע חלקי 2m, מינוס k-a, קוטנגנס k-l, מינוס k-a, קוטנגנס KL, וכל זה שווה לבטא כפול A. זאת אומרת שלמעשה השתמשתי רק בשני תנאי שפה. השתמשתי בתנאי שפסאי ב-L שווה ל-0, רק אחד מהם פה עזר לי, והשני היה האי רציפות של פסאי טאג. יכלתי לעשות את זה בגלל שהתחלתי מהפתרונות הזוגיים, הזוגיות, ואוטומטית כבר קיבלתי שתי נעלמים. עכשיו במשוואה הזאת אפשר קצת לסדר את העניינים, בעיקר אפשר לצמצם את ה-A ונשאר משוואה שבו ה-K או האנרגיה למעשה היא הנעלם היחיד. אפשר לכתוב את זה בתור קוטנגנס, כן, יש פה פעמיים קוטנגנס, ואני אעביר את שתי m חלקי h בר לצד השני, אז יש לנו קוטנגנס kl שווה למינוס m בטא חלקי h בר בריבוע k. סתם שיותר נוח, אני אעשה 1 חלקי בשתי אגפים, אני אקבל כאן טנגנס kl.
שווה למינוס h בר בריבוע חלקי m l בטא כפול kl, גם הכפלתי וחילקתי ב-l בשביל הנוחות שלי. שנייה תראו למה זה נוח לי. אז שוב קיבלנו משוואה סתומה. עבור המשתנה KL, ש-KL הוא איכשהו קשור לאנרגיה, נכון? אז נצטרך לפתור משוואה סתומה עבור KL, למצוא את ה-KL הזה, ואז להכפיל ולחלק במה שצריך כדי לנדד את האנרגיה. איפה שתיים? נעלם בגלל החיבור. יש פה זה שתיים ופה חכה שתיים. נעלם. זה השתיים שחיפשתי? יצאנו אותו. אז בואו נפתור את המשוואה. פה פותרים אותה גרפית. אז הציר הזה הוא הציר KL. הטנגנס מתבדר בפאי חלקי 2, ואז בפאי הוא חוצה את האפס, אז פה זה פאי, ופה זה שני פאי, אז הוא מתבדר בין לבין. אז זה הטנגנס. זה הטנגנס KL, נוסעתי בירוק, ובאדום אני אצייר את אגף ימין, שזה מינוס איזשהו קבוע, שקשור להגדרה של הבעיה, מי הוא בטא, מי הוא L, כמה מסה, כפול KL. אז KL כפונקציה של KL זה קו ישר, זה מינוס, אז זה שיפוע שלילי, ומה השיפוע בדיוק, זה תלוי בבעיה. כן, זה הולך כמו מינוס KL. כן, זה קו ישר. ואם הבטא הוא שונה או ה-L הוא שונה, אז מס משנה זה רק השיפוע. אבל בכל אופן, הטנגנס הרי ממשיך פה עד אינסוף, אז אתם רואים שלא משנה מה, תמיד יש לו פתרון. כלומר, מספר הפתרונות הוא אינסופי. זה הגיוני כי אנחנו נמצאים בתוך בור פוטנציאל אינסופי. נכנסנו דלת על האמצע, עדיין זה בור פוטנציאל אינסופי, ולכן כמות הרמות אנרגיה הוא אינסופי. ולא משנה מה קורה, גם אם השיפוע נהיה מאוד קטן, עדיין נשאר אינסוף רמות אנרגיה, חוץ מתציבו פשוט, לא יודע, h בר שווה 0, כן. רגע, זה משמעות. בעצם ההפרש בין הרמות נקבע לפי ה... אז ההפרש בין הרמות נקבע על ידי זה, זה נכון. זה יכול להיות אפילו... כאילו יש אינסוף רמות, אבל אם אני לוקח כזה גבול מסוים, אני יכול לקבל מלא מלא רמות, ככל שיש לי אנרגיה יותר, יותר כמו שיפוע קטן יותר, נגיד, מסה יותר קטנה או גדולה. כדי שמה? כדי שאם לוקח נגיד תחום מסוים, אז אני אקבל יותר דרגות באותו תחום הזה. כן, המרחק בין הרמות, כן, המרחק בין פה לפה, בין פה לפה הוא שונה. לכן זה תלוי בשיפוע, המרחק ביניהם. זה נכון. זאת אומרת שהפתרונות, כן, זה הפתרון הראשון, הפתרון השני, ובואו ניתן להם שם, אני אקרא למספר הזה, כן, שהוא מספר על הציר KL, אז אני אקרא למספר הראשון Z1, על המספר השני אני אקרא לו Z2, זאת אומרת, יש פתרון לכל KL, לא, אנרגיה חיובית. סליחה, KL הוא חיובי בהגדרה. כן, אנרגיה חיובית, לכן ה-K הוא חיובי. אני יודע, בסדר. ה-K, חשבתי שהוא גם כל שלילי. לא, כי אתה בבור, לא יכול להיות. כי זה הבור, נכון? הוא מתחיל מ-0, הוא הולך לאינסוף, נכון? ואז אנרגיות חייבות חיוביות. וה-K זה שורש שתי ימי חלקי H בר, אז חייבות חיובי. וה-L הוא גם חייבות חיובי, אחרת הבור הוא קצת
שהוא כן מעוות, אז זה לא לחיובי, ויש פתרון לכל, אני אקרא לכל הקטור הזה ZN, זה לא מכפלה שלמה של איזשהו מספר, זה פשוט קטלוג של כל הפתרונות שמצאתי בגרף הזה. מה זה אומר לנו על רמות האנרגיה? אז רמות האנרגיה, כן, KL חייב להיות שווה לשורש 2ME ו-KH בר כפול L, וזה אמר חייב להיות שווה ל-ZN. אז מפה אני יכול לבד את האנרגיה ונקבל שה-EN הזוגיות, כלומר עבור המצבים העצמיים הזוגיות, למספרים האלה. שוב, המאחד ביניהם הוא לא שווה, הוא לא הולך, זה לא מכפלה של משהו איזשהו משהו, אבל זה די פשוט טבלה של כל המספרים. סיימנו את הפונקציות הזוגיות. שומע שלמעשה מצאנו חצי מהפונקציות העצמיות. תמיד רמת יסוד של בור פוטנציאל תמיד יהיה זוגי. הבא בתור יהיה אי זוגי, הבא אחריו יהיה זוגי, הבא אחריו יהיה אי זוגי. אז מצאנו חצי מהם. יש אינסוף רמות אנרגיה, אבל לכן יש כמה אינסוף זוגיות ואינסוף אי זוגיות, אז עדיין חצי מאינסוף. החצי השני נתון על ידי הפתרונות האי-זוגיים. ופה אני צריך לדרוש שפסאי של X שווה למינוס פסאי של מינוס X. כלומר עכשיו, אם תחשבו עוד פעם על הגרף הזה, כן, יש פה פונקציה אי-זוגית, משהו בסגנון הזה. עכשיו אני אקח את הפונקציה בצד שמאל, אני אחלוף להפוך את הסימן, אני אקבל את זה, ואז אני צריך לשים מינוס לפני כדי לקבל את זה. אז אם תיקח את החלק בצד שמאל, אני אפוך את ה-x למינוס x, אני אשים מינוס לפני הכל, ואז צריך להיות שווה לפתרון בצד ימין. אז אנחנו מקבלים c כפול קוסינוס kx. מינוס d סינוס kx שווה למינוס a קוסינוס kx מינוס b סינוס kx. כן, שוב שכחתי את כל ה-a, b ו-c ו-d שמצאתי לפני כן כי זה כולו נכון. כן, כאילו התחלתי מחדש. לא, אתה מינוס מינוס כזה? מינוס של פי מינוס? מה זה? זה מינוס של פאי מינוס אקס, אתה כאילו... מי זה פאי מינוס? איפה הלכת? הרי אתה הולך מזה איזוגי. אז פאי שלי שווה למינוס פאי של מינוס אקס. או, צריך להיות שם עוד איזה מינוס באחד הסינוסים? הנה, יש פה שני מינוסים. ופה אני מקבל ש-A שווה למינוס C. ו-B שווה ל-D, ולכן הפתרון האי-זוגי חייב להיות בצורה הזאת, KX פלוס B סינוס KX. זה בין מינוס L ל-X, וזה בין X ל-L. רק בינתיים דרשתי רק שהפונקציה תהיה אי-זוגית, וכמו לפני כן כבר הרווחתי שתי נעלמים. שלב הבא,
תנאי שפה. אז בואו נתחיל בתנאי שפה של רציפות באפס, אז נדרוש שפסאי של אפס פלוס שווה לפסאי של אפס מינוס. מה אני מקבל? הלכתם לישון, אה? מקבל ש-A שווה למינוס A, נכון? שווה לאפס. לכן A שווה לאפס. זה גם המספר האחד שאני מכיר שמקיים את זה. אז זה מאוד נוח. זאת אומרת ש... כן, אם A שווה לאפס זה הולך וזה הולך, אז מה שנשאר זה שבתחום השמאלי פסאי שווה ל-B כפול סינוס Kx, ובתחום הימני פסאי שווה ל-B כפול סינוס X. אז מה זה אומר? זה אומר שפסאי של X שווה ל-B כפול סינוס Kx בכל הבור. נכון? עכשיו, מה אנחנו יודעים? יש לנו ב-X שווה 0 בור דלתא, נכון? ולכן הנגזרת לא רציפה ב-X שווה 0. בואו נבדוק מי גוזר את זה ומציא X שווה 0. רציפה או לא רציפה? לא רציפה, לא רציפה. כשאתה תקבל B, B, K, כאילו. לא יודעת, תעשה. זאת אומרת, אם x שווה 0, תקבל dx ל-dx ב-x שווה 0 פלוס. מינוס d פסאי ל-dx ל-x שווה 0 מינוס. מה קיבלת? פעמיים 0. אנחנו לא יכולים שיגר הפונקציה. קיבלת, ברור, זה אותה פונקציה, ברור שקיבלתם 0. הנגזרת זה קוסינוס, קוסינוס נהיה, קוסינוס זה רציף, הנגזרת רציפה. אבל יש דלתא, איך זה יכול להיות? יפה, מה התנאי אומר לכם? התנאי אומר לכם, פה, זה אני כתוב, התנאי אומר לכם שזה מינוס זה שווה לבטא כול פסאי, באפס. מה הוא פסאי באפס? אפס, נכון? כי סינוס של אפס הוא אפס. עכשיו, מה זה אומר פיזיקלית? הבור שלנו... יש לו דלתא ב-X שווה לאפס. אבל אנחנו מדברים על פתרונות אי-זוגיות. כדי שהפתרון יהיה אי-זוגי, הוא חייב לעבור באפס ב-X שווה אפס. כלומר, זה יכול להיות משהו כזה, זה יכול להיות מה שאתם רוצים, זה יכול לעשות פה מה שאתם רוצים, שגזיר, ואז פה אותו דבר מלמטה, בסדר? אבל חייב לעבור באפס, אחרת זה עולם לא אי-זוגי. ומכיוון שהחלקיק, כלומר, שפונקציית הגעה ב-X שווה אפס שווה אפס, לכן הסיכוי למצוא את החלקיק ב-X שווה אפס הוא אפס, החלקיק בכלל לא מודע לעובדה שיש שם דלתא. ולכן הוא לא מכן מרציפות. לכן הוא בכלל לא יודע שדלתא קיים. הוא מתייחס לזה כאילו זה בור אחד גדול. עכשיו בואו נשתמש בתנאי שפה האחרון, שזה שהפונקציה צריכה להתאפס במינוס L ובפלוס L. זה מה שיתן לנו את תנאי הקוויטות, כלומר, צריכים שהפסאי ב-X שווה L, שזה B כפול סינוס KL, יכול להיות שווה לאפס, זאת אומרת ש-KL יכול להיות שווה ל-N פאי. נציב בחזרה את ה-K, עבור N שווה 1, 2 וכו'. נציב בחזרה את ה-K, אנחנו אומרים ששורש KNE חלקי H בר כפול L שווה N פאי. נבודד מפה את האנרגיה, ומקבלים שהאנרגיות עבור הפונקציות גל האי-זוגיות שואל את h בר בריבוע, פאי בריבוע, n בריבוע, חלקי 2ml בריבוע. עכשיו שימו לב, עכשיו זה נהיה חשוב,
שאת הדבר הזה אפשר לכתוב, אני אכפיל למעלה ולמטה ב-4 או ב-2 בריבוע. אז זה h בר בריבוע, pi בריבוע, 2n בריבוע, חלקי 2m, 2l בריבוע. פתרנו את הבעיה, קיבלנו את הרמות אנרגיה בצד הזוגי ובצד הזוגי עבור המקרה הזוגי ועבור המקרה הזוגי ביחד, זה כל הפתרונות, כי אנחנו יודעים שפונקציית גל היא או זוגית או איזוגית, לכן אם קבלנו את כל הזוגיות ואת כל האיזוגיות משהו שקיבלנו את כולם. עכשיו הפונקציות, האנרגיות של הפונקציות האיזוגיות, אמרנו שהבור הוא באורך 2n, אז הדבר הזה הוא פונקציה, הוא אנרגיה של בור פוטנציאל אינסופי באורך 2n, אבל רק אלה עם ה-n הזוגי, שזה בדיוק מתאים לפונקציות גל האי-זוגיות של הבור אינסופי, אם אתם זוכרים לפני כמה שבועות. כלומר זה בדיוק כמו אנרגיות של פונקציות אי-זוגיות של בור אינסופי באורך 2L. והסיבה שזה בלי אותו דבר זה בגלל שפונקציות אי-זוגיות בהגדרה לא רואים את הדלתא. עכשיו מה קורה עבור הפונקציות שכן רואים את הדלתא? הפונקציות הזוגיות הרי יש להם מקסימום ב-x שווה 0. כלומר, הם מרגישים את הדלתא בצורה חזקה. שימו לב דרך אגב שפה הפתרונות לא תלויים בבטא. למה זה תלוי בבטא? כי הם לא מרגישים את הדלתא, אז הם לא יודעים שיש כאן בכלל בטא, כן? לכן האנרגיות פה לא תלויים בבטא. עבור המקרה האי-זוגי, בואו נחזור לזה, המקרה הזוגי, סליחה, קיבלנו משוואה טרנסצנדנטית, משוואה סתומה, איפה היא? טנגנס KL. כן, והראינו שאותם מספרים ZN שהם תלויים גם ב-K, גם ב... לא משנה K, שהם תלויים ב-L, ב-M, ב-Beta וכו', זה אותם מספרים של הפתרון הגרפי של הבעיה. עכשיו בואו נראה מה קורה בגבול שבו אני מעלים את הדלתא. כן. בואו נעלים את הדלתא, אני לוקח את הגבול בטא הולך לאפס, מה זמן אני מקבל? בית שטנגנס קל שווה לאינסוף. זה קורה רק במכפלות שלמות של פאי חלקי 2, נכון? זאת אומרת, KL חייב להיות שווה ל-2N פלוס 1, פאי חלקי 2. מבין? כך נראה טנגנס. אז מפה אני יכול שוב להציב את ה-K, לבודד את האנרגיה, ואני מקבל h בר בריבוע, פאי בריבוע, 2n פלוס 1 בריבוע, חלקי 2m כפול 2l בריבוע. אז זה הרמות אנרגיה של הבור, הבור 2l האינסופי שאנחנו חסרות פה. כל המספרים האי-זוגיים שזה למעשה הפונקציות הזוגיות. כן. אז קיבלנו כל מה שחסר. זוגי ואתה שם פה שתי אל, שזה רק איברים זוגיים לוקח? כי מספר זוגי ופונקציה זוגית זה לא אותו דבר. דיברנו על זה. נכון, מספר זוגי זה 2, 4, 6. פונקציה זוגית זה פשוט זוגי כשזה נצא של מינוס x. מה הקשר ביניהם? אין שום קשר. בא לקרוא לזה ככה זוגית.
אז יצא שבמה שקראנו בעבור האינסופי, הפאי N, אם ה-N הזה הוא מספר זוגי, אז הפונקציה היא פונקציה אי-זוגית. אז ככה הפונקציה, זה... ככה זה מוגדר. אין לזה שום קשר, בסדר? תמציא מילים אחרים עבור אחד מהמקרים ואני אשמח. טוב, בואו נקרא את הגבול ההפוך. לא, אין גבול הפוך. גבול הפוך? כן, לא עשיתי את זה, אבל בואו נראה מה קורה, זה מעניין. אם אני אקח בטא הולך לאינסוף, אני אקבל תמץ כאל שווה לאפס, שזה קורה רק בפאי. ואז אני אקבל שתי ברות נפרדים, נכון? כן, זה מה שקורה? זה מה שצריך לקרות, אתה רוצה לבדוק את זה? אני פוחד. בואו נקח בטא הולך לאינסוף, אז אנחנו מקבלים תמץ כאל שווה לאפס, זאת אומרת שכאל שווה לשני N, שתי N פאי? לא, רק פאי. למה? שווה לאפס כל פעם שהקוסוס מתאפל. לא, סינוס, N פאי. כן, שווה N פאי, זה מסתדר, נכון? כן, ומפה אני אציב את זה, ואז צריך לעשות בריבוע וכפול, נקבל E שווה ל-H בריבוע, פאי בריבוע, N בריבוע, ונחלק בשתי M, איפה יש כאן L בריבוע? או, אז קיבלתי את כל האנרגיות, עבור בור באורך L. לא, זה עובד, איזה קופי. אתה דורש סך הכל שהנגזרת היא לא תהיה רציפה בכלל, כאילו. אין רציפות בנגזרת. מה זה? כשאתה דרשת בטא הולך לאינסוף, אתה דרשת בעצם שהנגזרת לא רציפה. הנגזרת באיבן, ראינו שזה אף לא רציף. לא, קודם שאתה מצאת למעלה, במשוואה הזאת, באמצע. פה, פה. לא. הנה. זה היה, זה היה עבור המקרה ה-Evenly, זה היה עוד, זה ה-Even, אנחנו לא, אתה לא באותו מקום. היה שם גם עוד מקרה שאתה לפני איזה אותו דבר, ששמת את המוטס זיווה לבטא כפול פאי בנקודה אפס. נכון, אז היה, אז אפשר לנדף את זה עכשיו... זה לא רציף בגלל הבטא שם, כי אין סוף, אתה רק רוצה לנסות. טוב, זה אף הוא לא היה רציף, פשוט עכשיו העיר רציפות יותר מודגשת משלפניכת. זה אף הוא לא היה רציף. תמיד ההפרש בין נגזרות משתי הצדדים היה שווה למשהו. למה מקבלים בור אחר? אתה אומר שתי בורות, כי מקבל עכשיו שבמקום בור אחד עם דלתא באמצע, כבר אתה ממש שתי בורות שלא מדברים אחד לשני. זה בגלל ה... כן, אתה רואה את זה באנרגיות. נכון? עוד שאלות, כן. אני לא מבינה במשהו אחד, כי בהתחלה דרשנו שתהיה רציפות. רציפות של מה? לא. של הפונקציית גד. כן, פונקציית גד. כן. באפס. כן. דרשנו את זה גם במקרה הזוגי. נכון. לא, לא. כלומר, פה פונקציה הגדה לרציפה ולנגזרת יש קיצה. אוקיי, עכשיו, זוגי ואי-זוגי מלובש שני עבורות, אבל בפתרון הזה שאנחנו אומרים, אם הדלתא הולכת לאינסוף, את מדברת על הזוגיים. הפתרון שפה הדלתא הולכת לאינסוף, אנחנו מדברים על... על זוגיים. נכון. נכון. לא. ועכשיו אנחנו אומרים שיש שתי בורות נפרדים ואין רציפות באפס. למה אין רציפות באפס? אם יש שתי בורות נפרדים, למה שתהיה רציפות באפס? אז מה שנראה לי שאיך שפונקציה קל תיראה, אם אני לא לגמרי טועה, מכיוון שכל אחד הוא פה מפני עצמו, אני יודע הרבה יותר, נכון? זה, נגיד, המצב יסוד, פשוט חצי מהסינוס. זה ככה. ואז הבור אמרתי גם ככה. אז פה קיבלתי פונקציה שהיא רציפה ב-X שווה אפס, ונגזרת שלא רציפה. וזה מקיים את פתאום מה שרציתי שהוא מתקיים, נכון? היא גם זוגית, היא גם רציפה, וגם נגזרת שלו רציפה. אז אם אני לא לגמרי מתבלבל, זה... היא רציפה כי היא פשוט אפס שם, היא כבר רציפה. כן. אמרו בעצם שגלים, גל שבא, יש לו שתי גלים שתקועים בשתי מקומות והם לא זזים משם. כלומר, יש קו הפרדה בין שתי גלים שמתנהגים... אין לי מושג איך דעת גלים זזים עכשיו. לא, כל המצבים האלה הם מצבים עצמיים שבהגדרה מצבים סטציונריים שלא זזים לשום מקום. אז כאילו, מה קורה פה אנחנו סיימנו, אגב, מי שרוצה ללכת, איך הולכת, מי שרוצה שלא, זה כל מה שאני אומר.